קודם כל, בנות, אני רוצה להכיר לכם את טובת זוג שלי. אני בשוק. אמרתי לעצמי, מה קורה פה? זה משהו שתמיד היה לי קשה להוציא את זה החוצה, ואני מתרגשת שאני מדברת, כי אני באמת סוף סוף מצאתי את אהבת חיי, שהחלטתי מין איכשהו כאילו להגיד סוף סוף שיש לי חברה, אישה לחיים. כולם יודעים עליי הכול, יודעים עליי כמה אני כבשתי שערים בקריירה, כמה אליפויות יש לי, אבל אף פעם לא יצאתי מול כולם ולבוא לספר לכולם שאני יודעת שגם אנשים יסתכלו על זה ויראו את זה, ולהגיד, שמו, יש לי בת זוג ואני אוהבת אותה. פתאום היא כאילו יוצאת מהארון בפני כולנו, כאילו לא ידענו לפני כן שסילבי היא לסבית או שיש לה בת זוג. את יכולה לספר להם איך זה בכלל התחיל? טוב, אז אני נומרולוגית, והיא באה אליי לייעוץ. ומשהו בא, כבש אותי. לא ידעתי להסביר את זה. עכשיו, תבינו, אני גרושה, אימא לשלושה ילדים. הייתי נשואה 27 שנים. מעולם לא רציתי אישה, מעולם לא חשקתי באישה. ומשהו בא, עשה לי את זה. זה כמו סיפור מהאגדות. אני אשכרה התאהבתי במטפלת שלי. זה משהו מעצים, זה משהו שלא האמנתי בחיים שלי שזה יקרה בדרך הזו. תבינו, אני עברתי קשיים, לא, אתם יודעות, הקשיים שעברתי במשפחה, עם ההורים, וגם בחיים האישיים שלי, היה לי לא קל. סוף סוף שהגיע לי באמת המלאך הזה, שהציל אותי, אני מרגישה שהציל אותי בחיים האלה. כי אני כבר אמרתי לאלוהים, די, כבר די, כמה אתה יכול כבר לתת לי לסבול? כבר לא האמנתי באהבה, כבר לא האמנתי הדבר הזה שנקרא נפש תאומה, וסוף סוף באמת, ואני כל כך אוהבת את הדבר המדהים הזה, שזה סוג של נשמה שהתאחדה איתי, וזה באמת אהבה שבגללה אני מוכנה להראות לכולם שאין לי בעיה ולצאת לפני כולם ולהגיד, יש לי את האהבה שלי, אני אוהבת אותך, ואני מתרגשת. בבקשה. ובאמת בא לי מאהבה מאוד גדולה לאישה המדהימה הזאת. לא סתם אומרים לכל אחד יש לו את המכסה שלו, באמת אלוהים באמת נתן לי את המכסה הכי טוב שיכול להיות. וואי, סילבי ויפעת, מה עשו לי בגוף צמרמרות. לראות אותם כל כך חזקות וכל כך נלחמות על האהבה שלהם, זה הדבר הכי מרגש אותי בעולם. אני אוהבת אותך כל כך, את לא יודעת כמה.